מזכירים לי את הזמנים ההם, שאנחנו היינו ביחד בצבא ההודי, אתה כחייל ואני כחייל. רם, בוא נשיר את שיר התותחים. היה שם וג'ימי גם הוא, גם ג'ורג'י סמל ובן חייל, אך לצבא לא נכמד כלל וכלל, נושא הביום מובן. אנשי בחייל, יומם וליל, נוסעים לארץ חוץ, תותח או אין יום, והם פוגשים פתאום גזע בלתי ידוע, אשר גם אורות צפועה, מיד יפץ בצור. וג'ימי גונח כיכר בו, ג'ורג'י שולם את זרועו בזרועת ואומר הצבא אולי כבו. אנשי החיל יומם וליל נוסעים לארץ חוץ, כל תותחים יום יום והם פוגשים פתאום כסבתי ידוע, אשר גמורו צבוע מיד יפס בצורו. קבר ג'ימי בבור, גם ג'ו כבר שרוף מכף הדלסת, אך הדם עודנו אדום ולשכת הגיוס מגייסת. סולדטן בונן עדי בדונן בונקה בזכוך מנהר, כל תותחים יום יום והם פוגשים